אבל אני רוצה גם שישמעו אותי, כאילו, להגיד מה קורה חברים. מה קורה חברים? בטעות יצא לי מהסרטון, אז אנחנו נוחתים את השרון הכי אוהב. מי שהייתנו בשידור הקודם יודע שקיווינו להביא ווין, אז אנחנו נביא את הווין. יאללה רון, בוא נלך למקום האהוב עליך. מה, אתה כבר במגה סיטי? טוב, נו, לא נורא. טוב, אבא. אבא, אנחנו מצלמים סרטון. בסדר, שים אוזניות, אתה צועק, אני שומע אותך בכלל. טוב, ביי. די. אחי, וואטסאפ. בסדר, תסגור. רון, למה ככה? תנמיך אותך, מוצא את האוזניות. לא. טוב, אני אנמיך. ואת תצעק. אני לא צועק. אני באמת חושב, לא רוצה לשמוע אותך צועק, כי אז אני בטוח. טוב, אבא, אבל באמצע סרטון. וואטסאפ. שיטי, יש כאן יריות קרובות. יורים בי. יש פה מישהו. אחי, זה עליך? אריאל, זה עליך? זה עליי. הנה, הוא נוק. מת. איזה נום. אוי, לא. יש פה מישהו מתחתיי. אוי, לא. פוגעים ברון. עזרה. יש לי באגים כמו חמור. איי. אבל איזה קיל. תפקה לי. קיצר... היי. מה? אנחנו באמצע. אריאל. מה עכשיו? תגיד, אריאל, שומעים אותי? כן, שומעים. למה? רון, שומעים אותך. רון, מה אתה עושה? אריאל. רון, מה? תגיד, אריאל, אתה על השטק? לא. צריך שישמעו אותי, חבר'ה. נו, שומעים אותך. אחי, עם כל הכבוד. רון, שומעים אותך. לא רק אתה צריך לשמוע אותך. רון, שומעים אותך. רון. אחי, מה אתה עושה? צריך שישמעו אותי. שומעים אותך. רון. טוב, אני אשתוק. הסרטון אומר להידפק על המון זמן. רון, טיפה שקט. צופים. רון, תהיה בשקט. יקרים. רון. גם להירשם לערוץ. אחי, אתה... כן, אני בנוק, תרים אותי. אחי, איך קיבלת נוקאוט? לא יודע, תרים אותי. אריאל, תענה לי. אני מדבר איתך. טוב. הצילו. מה קרה לך, אריאל? רון, אתה שומע אותי? רון. אתה באמת. רון. גרוע. קח HP, קח. רון, אתה שומע אותי? מסכן. רון. מה, נפלת? כן, אתה שומע אותי? נפלת? אם כן, תעשה ככה. אם כן נפלת. נפלת? אתה חתיכת גרוע, נשבר. הבוס הגיע, הבוס תשתגר. תראה עליו. אחי, תראה עליו. אבל זהירות. צריך להרוג. המשימה שלנו זה להרוג את
הבוס. זה הכי חשוב. אחי, חוצפן. אחי, הוא פגוע המון. עוד שנייה מת. נוקאוט. הבוס נוקאוט. נוקאוט. רצתי איתם. מה? אחי. זול. למה אני צריך להרוג את כל השוטרים? קח את הקארד, קח את הקארד. קח את הקארד. לא רוצה. רון. קח את הקארד, מה הבעיה שלך? טוב, אני באה. הנה הקארד. הנה הקארד. יאללה, תתקדם אתה. חברים, בזמן שרון לא שומע אותי, אולי אני רוצה לספר לכם שהוא בבקשה תתמכו. אתה היית יפה כמו פרח, אבל אל תגנוב את הקוד, בסדר? אני גם צריך עצים לרובה הזה, אוקיי אריאל? תסתכל, זה. בבקשה תתמכו בו. אחי, יש לי באג של החיים, אני רואה רובה באוויר. נשבע, יש לי באגי. מרגש. אני גרוע, נשבע. רון. לא גרוע, אני טוב, אבל... רון. כאילו, אז... זה שלי גרוע. רון. בוקסי גרוע. רון. הוא הכי... הוא הכי גרוע. רון. רון, תביא סלאם. כמו פרח, שאיזה הוא היה. תביא את המים. רון, אני צריך סלאם. סטון. חברים יקרים, שתבינו, רון. אני לא שומע אותו כי הוא או ששם על השטק או משהו כזה. אני לא על השטק. הוא בן אדם משוגע. לא נראה לי הוא מתישהו נגמר הבא. כי זה עומד להיות משחק קשה, נכון? יואו, אתה חתיכת דיפולט גרוע מסריע. לא, זה הוא יורה בי. מה אתה יורה, וולקן? אתה דיפולט מסריח ואני עם סקיני. גרוע. סליחה. אל תירה בי. למה אתה רוצה שטויות? צחקו. כי אנחנו לא מוצאים אף אחד, אז אנחנו עושים שטויות בינתיים. שנינו ביחד אנחנו נפרק לו את המוח. המוח. נפרק. לאן נסעת? אני לא מבין. חכה לי. רגע. הבנתי אותך. אתה עושה לי נקמה? או שלא? כן? כפרה עליך חייתי. אתה עוזר לי. תנסה אותי, טוסט. תנסה! נו, כנס! הבנתי את היחס. יחס גורר יחס, מה שנקרא. רון, אם אתה לא מחכה לי. לגב. אבל תשכח לי אחרי המשחק. פס בזונות. רון, בוא כבר. סע כבר.
מה אתה עושה? קפסול, הבנתי. אתה רוצה לקפסול? כן. אתה יודע שיש לי את הרובוטריק? אחי, וואט? אתה יודע שיש לי את הרובוטריק? אתה מקנא בי מותק? יש לי כבר כפרה עליך. תודה רבה. איך מחבקים אותך? אין לי את הריקוד הזה, אבל בא לי לחבק אותך. אחי, הוא יורד בי. הוא ירד בי. אדם חסר תועלת. נוקאוט. היה. אחי, איך אתה בנוק? אני לא מבין את זה. ולא בנוק, איך? פרזיט. אוקיי, הם עושים מלחמה. תירגע רון, תירגע אריאל, תירגע, אני אתפוס אותך, אני אקח לך את ה... אחי, אני... לא סוף 8 על 10. ישר. רצה להביא אותה, אמרתי לי. איך הוא לא מת? יש סמים! נשבע הוא מטומטם! אלי, אין אסיס! נשבע! שנייה, אני שותה את המים! די! וואי, אחי! אחי, אל תיגע בי! ארצה! נוקאוט! שתי עוד מים, אל תרצה. לא, יש לי פחים! לא. טוב, אריאל, היה משחק כיפי, אני צריך לסיים. תשלח לי את הסרטון, אגב.